כרום התא, מעטפת חיצונית שמהווה גבול בין החלק הפנימי לחיצוני של התא. גרעין התא, העברון הגדול ביותר בתא של בעלי חיים, הוא מכיל את החומר התורשתי. ציטופלזמה, ציטו, תא, פלזמה, נוזל. ראש התא, צוואר. שוטון, זנב. מבנה 1. שוטון, זנב בעל תנועה. 2. שכבה קשה בקצה הראש. תפקיד, להגיע לכיוון הביצית, לחדור את מעטפת הביצית. התאמה בין מבנה לתפקיד. 1. תזוזות בשוטון מאפשרות זכייה לכיוון הביצית דרך עברי הרבייה הנקבים. 2. שכבה קשה מאפשרת התנגשות במעטפת הביצית וחדירה פנימה לתוכה. גוף התא. מדנדיריטים. אקסון. תפקיד, להרגיש, להפעיל את חוש המישוש ולהעביר את המסרים למוח. התאמה בין מבנה לתפקיד. תא העצב מורכב ומותאם על איברי הגוף, וכך אנחנו יכולים להרגיש נגיעות וגם כאבים, והמוח דואג לפרש את זה נכון. 2. על הזרועות הקצרות יש קולטנים המתאימים לקליית חומרים כימיים שמופרשים מתא עצב שכן. מיטוכונדריה, תפקידו לייצר אנרגיה לגוף. חלולית, עברון שתופס כ-80% מנפח התא, מכיל תמיסה של מים פלוס חומרים שונים. החלולית משמשת מחסן, מאגר של חומרים. דופן התא, מעטפת קיצונית עבה שנותנת תמונה וצורה קבועה לתא, צמח ומנויה מחלקיק ומאכילה חורים רבים שדרכם נכנסים ויוצאים חומרים ללא בררנות. ציטופלזמה. קלורופלסט, עברון שקיים רק בתא צמח, מכיל את החומר הצבע הירוק קלורופיל. בכלורופלסט מתרחש הליך ייצור המזון בתהליך שנקרא פוטוסינתזה. פוטוסינתזה, פוטו, אור, סינתזה, ייצור. פחמן דו-חמצני פלוס מים, סוכר פלוס חמצן. התוצרים של תהליך הפוטוסינתזה מנוצלים על ידי כל היצורים החיים בכדי לייצר אנרגיה כימית לתפקיד התא.